זה? מאיפה באים כל המים האלה? מה קרה למכונה? מה זה? מה קורה פה? כל המים נשפכים לי על הרצפה. למה זה קורה לי? למה זה קורה לי? יש לי מיליון דברים לעשות היום. אני לא מאמינה. אלוהים, תעזור לי. אל תדאגי גברתי, הגעת למקום הנכון. תגיעו מהר, אני טובה. אנחנו כבר בדרך. זה מוכן, גברתי. רגע. מה? כל כך מהר? יום טוב לך, גברתי. שמחתי לעזור. טוב שיש שירות מזור.